מעל העיר חיפה מרחף סיפורו של קרב הפרשים האחרון בהיסטוריה, שבו נכבשה עיר בצורה. על קרב זה פיקדתי אני, תהקור דלפת סינג. אלא שכבר בדקותיו הראשונות נפצעתי אנושות. אז איך בכל זאת קיבלתי את התואר גיבור חיפה? נולדתי ב-1893 בכפר קטן במחוז ג'ודפור. אבי, תהקור הרי סינג, הגיע ממשפחה פשוטה וענייה. אבל כישורי הפולו שלו צדו את עיניו של מי שהקים את נבחרת הפולו הג'ודפורית, סר פרטאפ סינג, או כפי שאנחנו כנינו אותו, סר פי. הספורטאים המצטיינים והמפורסמים היו לרוב גם הקצינים האמיצים ביותר בצבא הודו. לכן, ממש לא במקרה, היה אותו סר פי גם מקים גדוד הפרשים של ג'ודפור. אבי מצא עצמו מפקד על אותו הגדוד, וכך הפכו בני משפחתנו לבני בית אצל סר פי. כשהייתי בן 10, אבא נפטר. אומרים שהוא שתה ושתה עד שגופו קרס. סר פי לא היסס ולקח אותי תחת חסותו, והוא אפילו שלח אותי ללימודים באנגליה. וכשחזרתי לג'ודפור בשנת 1912, צורפתי גם אני לגדוד הפרשים של ג'ודפור. כשפרצה המלחמה הגדולה, נשלחנו לסייע לבריטים במאבקם באימפריות העות'מאנית, האוסטרו-הונגרית והגרמנית, ומצאתי את עצמי בארץ ישראל. התכוננו לקרב על חיפה, שהייתה יעד אסטרטגי חשוב. לאחר מסע כיבושים מוצלח בדרום הארץ, כשהצבא הבריטי כבר ישב במגידו, התקבל מידע מודיעיני על פינוי חיפה מכוחות עות'מאנים. הבריטים חשבו שפשוט ייסעו אל העיר ויציבו בה את דגל האימפריה הבריטית. כוח שריוניות קטן, בראשו הגנרל אלף קינג, ישוב במכונית רולס רויס פתוחה, יצא אל העיר. המידע התברר כשגוי, והכוח המוזר נקלע למלכודת אש, ממנה נחלץ רק כעבור 4 שעות. משימת הכיבוש הוטלה עלינו, גדודי הפרשים ההודים. המג"ד שלנו היה עסוק במשימה מרוחקת, לכן הופקדתי אני על הגדוד. ידעתי שאני יכול להסב גאווה גדולה לסר פי. הוא אמנם היה כבר בשנות ה-70 לחייו, אבל ליווה את הגדוד בכל מסעותיו. בשבילי היה זה כאילו אבא שלי כאן איתי. התכוננתי לקרב קשה. גדוד מייסור התפצל בבוקר 23 בספטמבר, והיה אמור לתקוף את העיר משני כיוונים. אבל תנאי השטח הקשו את מעבר הכוחות. מצד אחד, הסוסים שקעו בביצות באזור החוף, ומן הצד השני נתקלו במדרון תלול וזרוע סלעים, דבר שהאט את תנועת הסוסים וגרם לפציעתם. אנחנו יצאנו למעבר שהיה בין ערוצי הקישון לרכס הכרמל, בדרכנו לכבוש סופית את העיר. כשהגענו למעבר, נקלענו למתח פגזים כבד, וכבר בשלב זה נפצעתי אנושות. רציתי לקום, להוביל את החיילים הלאה, למרות הסיכונים, למרות הפחד, כמו שלמדתי מסר פי, אבל הייתי משותק. בכוחותיי האחרונים הספקתי לראות איך סרן בהדור אמן סינג'ודה, בן 40, אחד המ"פים הוותיקים והמנוסים בגדוד, זיהה את הכוח שפגע בי ודהר ישירות אליו. רכובים על סוסים, מצוידים בחניתות של 3.5 מטרים וקרבינים, חבריי, מגובים גם ביחידה בריטית, המשיכו למתקפה מול העות'מאנים, שהיו חמושים במקלעים ותותחים. כנגד כל הסיכויים, הרגו בהדור ושאר חיילינו 80 חיילים עות'מאנים ושברו 700. כעבור שעה, חיפה הייתה בידינו. אבל בינתיים, נכנעתי אני לפציעותיי הקשות, ועצמתי את עיניי. ביום מותי הייתי בן 25. לסר פי הייתה הבשורה על מותי קשה. כל חיי דאג לי, וכך גם במותי. בזכותו הוא ענק לי התואר גיבור חיפה. אבל הסיפור הזה של כיבוש חיפה בוודאי אינו סיפורו של גיבור יחיד. חיפה היא העיר בצורה האחרונה שנכבשה בקרב פרשים. פרשים הודים אמיצים. ביניהם גם אני.